שימוש בטקסטורה לעטיפת עצם. יצרנו סצנה שמורכבת בעצם מחדר עם 3 קירות. הוספתי כאן 2 מנורות, בעצם מנורה אחת שאפשר לראות שברגע שלוחצים על מנורה מופיע התפריט הזה. בחרתי במנורה מסוג area, שהיא בעצם מין מנורה עם איזשהו רפלקטור אחורי. שכפלתי אותה וסובבתי אותה על מנת ליצור איזשהו מצב של תאורה כאן בחדר. כשהאובייקטים ערומים מחומר הם נראים ככה. אני מרנדר. זו תוצאה 6 כיסאות, שבעצם כיסא אחד שיצרתי ושכפלתי 6 פעמים, ועוד פלטה שתשמש לנו כשולחן. אני לוחץ על Escape לצאת מחלון הרינדור, ונתחיל ביצירת חומר לשולחן. לאחר מכן פשוט נוכל להעתיק אותו לשאר האובייקטים בגרירה. לחיצה עם לחצן ימני על השולחן. אני עובר כאן לחלון חומר, Material, לוחץ על New, קורא לו Wood, וכאן אני יכול לשחק עם התאורה. אני ממש לא נוגע לו בצבע. אם אני ארנדר עכשיו F12, זו התוצאה, הוא רק נראה בהיר יותר מכיוון שהגברתי את העוצמה של ה-Diffuse. Escape שוב, חזרה ל-3D View שלנו. עכשיו אני עובר לחלון שנקרא חלון הטקסטורות, זה הכפתור כאן, הכפתור המשובץ הזה. לחיצה על החלון, ואתם יכולים לראות שהחלון ריק. אנחנו כאן נלחץ על New. הטקסטורה קשורה בחומר הפעיל כרגע. זאת אומרת, אני מסמן חומר, ניגש לחלון הטקסטורות, ולוחץ על New. בשלב הזה נפתחות כאן אפשרויות רבות שמותאמות לטקסטורה הרצויה. כרגע אפשר לראות שיש טקסטורה שנקראת Clouds. אם אני ארנדר עכשיו היא אוטומטית. אם אני ארנדר, זאת תהיה התוצאה. יש כאן כל מיני פרמטרים, במקרה הזה פרמטר של צבע, ואתם יכולים לראות מה נוצר כאן. במדריך יותר מאוחר נשוחח על הטקסטורות השונות האלה. עכשיו אנחנו רוצים טקסטורה שבעצם מבוססת על תמונה. נלחץ שוב על Escape, ניגש לכאן, ובחלון כאן שנקרא Type, נבחר ב-Image או Movie. ניתן גם ליצור טקסטורה מסרט, שכמובן אם אנחנו יוצרים איזושהי אנימציה, אפשר לעשות למשל מסך טלוויזיה ולהשתמש בו בווידאו. האפשרות שאנחנו נבחר כאן, ניגש ל-Image, Open, ניגש למיקום שבו שמרנו את התמונה שלנו, במקרה הזה על הדסקטופ, וניקח כאן את הטקסטורה הזאת שנקראת Wood. Open Image, והנה אתם יכולים לראות שהטקסטורה מופיעה לי כאן בחלון. אני לוחץ על האפשרויות Preview, אני נמצא בחלונית Preview, אפשר לראות איך זה נפרס על האובייקט עצמו. יש לנו כאן אפשרות בחלון שנקרא Mapping, לשנות את האופי. אופי ההטלה של הטקסטורה על האובייקט. אם אני לחץ כאן על החלון, תראו שיש כאן 4 אפשרויות, Flat, Cube, Tube וספר. כל אחת מהן מתאימה לצורה של אובייקט מסוים. אנחנו נשאר על Flat. אם עכשיו נרנדר F12, אתם יכולים לראות שלשולחן יש עכשיו מעין ציפוי עץ, יש לו טקסטורה של עץ. נלחץ על Escape. במקום ליצור לכל אחד מהכיסאות את הטקסטורה שהיינו רוצים ליצור, ניתן לקחת את הטקסטורה שיצרנו כאן, שמחוברת כאן לחומר, ושימו לב כאן בחלון החומר אני פשוט לוחץ על הסמן של החומר וגורר אותו אל הכיסא. אם אני ארנדר עכשיו, כנראה שהוא לא ניגר, ננסה זאת שוב, Escape. סליחה, לא מהחלונית הזאתי, מהחלונית כאן אני גורר את הסמן, לחיצה עליו, והנה אתם יכולים לראות שהוא ניגר יחד איתי, ופשוט אפשר להטיל אותו על האובייקט שאני רוצה שיקבל את הטקסטורה הזאת, במקרה הזה על המושב של הכיסא. F12 לרינדור, והנה אתם יכולים לראות שזה יצטרף כאן לכיסא הזה. למרות שמכיוון שכל הכיסאות מקורם באותו כיסא, אם אני אבחר את אחד מהכיסאות האלה, אבחר את הרגליים לצורך העניין, אוסיף להן, לא הרגליים האלה, אלא הרגליים של הכיסא הזה. אני בחומר שקיים פה אוסיף טקסטורה,
מסוג image, בדיוק באותו אופן שעשינו עם השולחן, נבחר את התמונה הרצויה לנו, open image, ואם נרנדר עכשיו, שימו לב שכל הרגליים והמושבים שקשורים זה בזה, קיבלו את אותה טקסטורה ביחד. באותו אופן אנחנו יכולים לעשות את אותה פעולה עם המשענת. אני אבחר באחת המשענות, שגם היא שוכפלה. בחומרים אני אלחץ על New, את ה-Intensity אני אגביר. ניגש כאן לטקסטורות, לוחץ על New. באפשרויות כאן של Type, בוחר ב-Image. כאן בחלון שנפתח, אם הוא סגור, החלון נקרא Image. לוחץ על Image, Open. ניגש למקום שבו שמרתי את התמונה, בוחר בה, Open Image ו-F12, ובמקרה הזה אנחנו דווקא סובלים מחוסר התאמה, אבל מה שאנחנו יכולים לעשות פשוט זה לגרור את החומר שוב. אני אגש לחלון, ואחד אחד לכל אחת מהמשענות, לגרור את החומר אליה. כפי שאני עושה עכשיו. כמובן שאם אני אבצע איזה שהם שינויים בחומר הזה, השינויים ישפיעו על כל אחת ואחת מהמשענות שמחוברת אליו. באופן הבא ניתן לבחור תמונות שונות ומשונות ולהוסיף אותן למרכיבי הצבע שיצרנו כאן, מרכיבי החומר לכל אחת מהאובייקטים. המשענת הזאת היא מעט סרבנית, אז נוודא שאנחנו ממש עליה, F12. והנה אתם יכולים לראות שגם המשענת הזו קיבלה את הטקסטורה עם התמונה. באותו אופן אפשר להמשיך בכל החדר על שאר המרכיבים ולקבל תמונה מלאה. זה האופן הפשוט שבו אנחנו מוסיפים תמונה. יש צורה יותר מורכבת שנקראת UV Projection, שבה אנחנו פורסים את המעטפת שמכסה פה כל אובייקט, וממש יכולים להתאים בכל פינה את החלק המסוים של התמונה שאנחנו רוצים להצמיד. עד כאן מדריך להצמדה פשוטה של תמונה כטקסטורה.